וואו, יצא לכם לראות את הסרט הזה של השבעה באוקטובר? מדע בדיוני. היה שם זוג, שובל ורן. אתם זוכרים אותם? כן, זוכרים אותם. מתי הם הגיעו למסיבה? 6:20 הם באים חברים? כן, בגדול, חברים טובים? והייתם מבלים ביחד הרבה? כן. כמה אנשים היו במסיבה כשהם הגיעו? כמה אנשים היו במסיבה כשהם הגיעו? סביבות ה-4,000. והרבה הם היו על טריפ? אני מאמין שחצי לפחות. בעצם הייתה זריחה, נכון? כן, זריחה מדהימה. זריחה אדומה. כן. בזריחה כולם התפוצצים. בדיוק. היו שם ג'יפים לבנים כאלה, אתם זוכרים אותם? ג'יפים לבנים? טנדרים לבנים. הטנדרים של טנדרים, נכון, טנדרים. כן. מה היה להם שם, על הטנדרים? היה תת מקלע, מכל אחד. היה מחבלים, עם RPG. באו מציינים תחמושת. מטורף. כמות כאילו לא נורמלית. אה, זה סרט? כן. ממש סרט. תגידו, ו... איפה היה הזוג הזה כשזה התחיל בעצם? הם בדיוק הגיעו למסיבה. הם הגיעו ממש לזה. ממש בבוקר. כן? כן. בבוקר 6:10, כזה 6:10. ואז אחרי משהו כמו 20 דקות רבע שעה נהיה הזקה. שבעצם שובל, יוצאת מהאוהל רגע כי עשתה כוס שתייה. הייתם בתוך אוהל? כן. סידרנו את הדברים שלנו בקנטה. עם החברים שלי לא הייתם בתוך האוהל? כן. שמנו את הציוד שלנו. היה אוהלים בשביל לשים את הציוד וכל מיני דברים. ולשובל היה צבע אדום בטלפון. הם באו מצוידים כאלה? כן. הם באו מצוידים? ממש אבל מצויד. כן. הם תכננו להישאר שם. עד הערב. עד הערב, כאילו. באו בזריחה וכזה רצו להעביר את היום כזה ב... בדיוק. עם מוזיקה טראנס ומלא אנשים. כן, וחוויה וכיף. והם כאילו... הם באו מהעולמות האלה של הטראנס? כן. הם היו הולכים למסיבות של הטראנס? כל החיים. הם אוהבים את זה? כן. הם מכירים את כל הקהילה הזו הגדולה של הטראנס? כשהתחיל כזה הקטע הזה עם הטנדרים הלבנים, הם היו באוהל או מחוץ לאוהל או... הטנדרים הלבנים הגיעו רק לאחר שהם ברחו מהמסיבה ונקלעו למיגונית בעלורים. לאחר מכן... הם יצאו לכיוון הבית, אבל היה אזעקות, אז... חשבו שזה רק הקטע, ואז שהם הגיעו. אבל היו כמה מיגוניות ב... נכון, הם היו מלאות, אז הם לא עצרו גם. רק בשלישית שהיא הייתה יחסית הכי טובה, אז הם עצרו. כמה אנשים היו איתם שם במיגונית? 50? 50 איש במיגונית? אבל איך זה נקרא? במיגוניות קטנות? אי אפשר לנשום. זה צפות. הם לא נשו? לא, בלי לנשום. כאילו רק מהמחנק שכולם נדחפים אפשר לאבד חיים. מה קרה להם במיגונית? חרקו להם, באו מחבלים. סרקו להם 3 רימונים. 2 התפוצצו, 1 לא. לאחר מכן המחבלים שמעו שעדיין יש צעקות אחרי הלימונים, אז אחרי זה הם באו לוודא הריגה, נכנסו וירו עם קלאץ' על אוטומט. שם נרצחה חברה שלהם, תורה איזבלה, גלגין זיכרונה לברכה. והיה מעצור בנשק, אז המחבלים פשוט הלכו אחורה. ויצא לזוג הזה לראות את המחבלים? באופן כללי, בשטח, בהכל. זאת אומרת, רק ב-4 פונו לבית חולים. אני לא זוכר את זה, אני לא זוכר, אבל כאילו, מה שאני זוכר בסרט, כאילו, היו שם הרבה גופות במיגונית. בכל. המון. אם זה בכביש שיוצאים, אם זה בשטח. יש פריצים של דם. שרוף. והזוג הזה, כאילו... היה מלא בדם. כן.
גם בגלל הפגיעה שלו, וגם בגלל הפגיעה של אנשים אחרים. אנשים שם היו בלי רגליים. כאילו בשביל לצאת גם מהמגונית ולברוח, אז הם בעצם דרכו על גופות. דרכו על גופות בשביל לצאת מהמגונית. ואיך אני אקספור? זה היה נס גלוי, פשוט הם יצאו. היה אוטו מחוץ למגונית, הם נכנסו לאוטו בשביל לברוח. אוטו מלא. שובל נכנסה מאחורה על שלושה בנות ורן יושב מקדימה על מישהי. הם נסו לכיוון המסיבה ושם חשבו שהכל בסדר, אבל בעצם לא בסדר. הוא שוטרים ואנשי צוות ביטחון. אני זוכר שיירות של מכוניות. כן, ואנשים נסעו וחזרו ו... נכון, כי אף אחד כבר לא ידע לאן נדבר. היו הרבה משטרות, איפה שהכניסה לכיוון המסיבה, אז כולם התנסו שם, חשבו שזה בעצם לא מי שיעזור להם. אבל לא. אפילו המשטרה אמרו, תבלחו, תצילו את עצמכם. אתה מתקשר לאמבולנס ונפצעת, אומרים לך, אין לנו איך לעזור, תציל את עצמך כרגע. הם היו עם הטלפון, עם הניידים שלהם? רן היה עם הנייד, שובל נפל הטלפון. עם הפיצות של ה... נכון, נכון, אני זוכר את זה. שובל הייתה בלי טלפון, ומה רן עשה עם הטלפון? תמיד שובל על קשר עם אמא שלו ועם אמא של שובל, שלא ידאגו. כי הם הבינו מה קורה במדינה. אז כל עשר דקות זה לחייג אליהם ולהגיד להם אם הכל בסדר. ההורים של שובל ורן ידעו מה קורה? ברור. שובל שלחה הודעה, שובל של שומרים שבת, זה שלחה בהודעה בקבוצה של המשפחה שמורחבת, שיש מחבלים ויורים עליהם בסרטון. של בתוך המגונית בעצם שהתחיל לראות. וזהו, ואז כאילו אחד עדר השני הלכו להורים שלנו, שם בעצם כבר נפל הטלפון. הם יבדו שם חברים טובים? שערה טובה, ואני גם חברים טובים. חברים של רן. איזבלה. של רן? כן, חברים של רן. איזבלה גם דיבר. שבוע וחצי לפני... זאת החברות של כמה שנים זו הייתה? המון. כן? מה חברות? לא, לא ילדות, אבל שנים. מה חברות של שנים? ואיך בעצם הם ניצלו? הם ניצלו בזה שהם ברחו לתוך C20, ששם יש בונקר. זה היה נורא מבולבל, זה היה נורא מבולבל, היה שם כאוס, אז אף אחד לא ידע, ואנשים ברחו לכל מיני כיוונים, לא ידעו לאן לברוח, משתטחים בשטח על האדמה, חלק עברו בתוך שופות, חלק נשכבו, חלק עשו עצמם מתים, משכבים, כי יש נפילות. יורדים לוואדי, עולים מוואדי, יורים עליך מפה, אתה מורה עליך. בכל מקום הם ברוכים, כאילו, וכלום לא עוזר, עד שבסוף הם הגיעו לבסיס אורים, ששם כאילו יכול אתה עם הצבא, זה הכי פתוח, ושם לא רצו להכניס אותם. הצבא לא רצה להכניס לא, אותם? לא, כי זה בסיס מודיעין. אז רן תפס יוזמה וקפץ מעל הגדר. מעל השם ג' מעל הגדר, תפס את, את הקצין ואמר לו תפתח, אנחנו יודעים. ובסופו של דבר, אחרי כמה דקות שהוא השתכנע כי יורים עלינו מחבלים מצד שני, כבר מחבלים הגיעו לפתח הבסיס. יורים מחבלים, אז הוא פתח את השער והכניס את כולם, איזה 14-15 איש בחוץ. אתה יודע שהציל אותם? זה, ואז כן, הם נכנסו. לא, בגלל שזה בסיס מודיעין, הם לא רוצים להכניס אף אחד, כי זה בסיס מודיעין. לא עניין אותם, ימות, לא ימות. מה, היה מצב שהצבא חשב שהם מחבלים? מי מחבל? לא. זה בגלל בסיס מודיעין, זה לא קשור. בסיס מודיעין. גם בסיס מודיעין. הוא רואה שהם פצועים. הם היו פצועים או אנשים? שבאל לא דרכה על הרגליים. הרימו אותה כל הזמן. ורן עם רגל אחת. מאז המגונית רק הרימו אותה. ורן קופץ על רגל אחת. מה קרה לשוב? רסיסים בגוף, נשבר על כף הרגל. המסריק בכף הרגל נשבר לה. רסיסים בשתי הרגליים. נלך להלך? לא. אני לא זוכר את הקטעים. אנשים פשוט הרימו אותם. כן, זה קטעים שקשה לזכור. קטעים שמאוד קשה לזכור. מה...
מה בסוף היה איתם אחרי שזה נגמר? בארבע בצהריים, שלוש בצהריים, הצבא הזמין להם אמבולנס, שבעצם בגלל שהם פצועים, הם היחידים שפינה אותם אמבולנס לסורוקה. כל השאר, כל מי שהיה בבונקר נשאר עד יום למחרת. הביאו להם עזרונים, טרמופנים, מעדנים, והם נשארו שם עד יום למחרת כי מחבלים קרים מישראל. מי שנשאר חי? לא מהמיגונית, לא קשור למיגונית. אוקיי. הם ברחו מהמיגונית לכניסה למסיבה. מהכניסה למסיבה, הם ברחו עוד פעם במחבלים, הם ברחו בשטח עד שבסופו של דבר איכשהו הם הגיעו לבסיס. בסופו של דבר היה להם חמש פעמים התקלויות מחבלים. חמש התקלויות היה להזוג? משהו כזה. חמש פעמים הזוג האלה נתקלו. לפחות חמש. מוי, אני לא זוכר את זה. זה כל חמש דקות. חשבתי שפעם אחת אתם נתקלו במחבלים. זה כל הדרך. הם ראו חמש פעמים את המחבלים מולם? לרוב, לרוב. רכבים. אתה רואה אנשים נופלים? אשכרה אנשים נופלים. יש שם מלא גופות, אה? המון. זה שטח המפוצץ בגופות. מפוצץ, כן. ולא היה צבא. לא, אין צבא במקום, אין משטרה, אין אמבולנס. מתקשרים לאמבולנס. וכמה שעות זה נמשך כל הדבר הזה? שעות, בוקר עד שמונה. עד ארבע בצהריים, רק פונו. לא, בוא נגיד עד שלוש בצהריים הם פונו. בוא נניח שב-12-11 הם הגיעו לבסיס. מאז שהם הגיעו למסיבה, שזה הכל התחיל, מתי נגמר? מתי נהיה שקט? לא היה שקט אף פעם. גם בבית חולים לא היה שקט. מבחינת חרדות שהיה להם. כן, אבל השקט באזור במסיבה שקט. לא היה, לא היה. לא היה שקט? לא היה שקט לשנייה, לא היה שקט. למה, יש שם צעקות וכאלה? ברור. צעקות של אנשים פצועים, אתה רואה הם... אנשים פצועים, אנשים בחרדות, אנשים... איזה סיבות של פצועים הייתם? הכל, אנשים בלי רגליים, בלי ראש, בלי... הכל. אתם הייתם... שריפה... גופות. ממש גופות, ממש. הם ראו גופות? גופות הם ראו בלי חלקי... בלי... חלקי גוף? אנשים מפצועים. ואז הם התפנו בסוף לסורוקה. בסופו של דבר, אחרי בשלוש בצהריים, הם פינו אותם לסורוקה, כן. רן בעצם לא נפגע פיזית. בזה? רן לא נפגע. גם נפגע פיזית. אה, גם רן? מאמן? הוא היה על רגל אחת כל הדרך. אה, כן? הוא נפגע ברגל ימין, ברגל החזקה. גם רסיסים בגוף ובישבן ובגוף עצמו, בפרק גוף עליון. ושובה לא יכלה ללכת בכלל? שובה לא יכלה ללכת בכלל, רן קפץ על רגל אחת. כל הדרך. ומי עזר להם להגיע לסורוקה? אני לא זוכר. זה מישהי שהייתה... מישהי שהייתה מחוץ למסיבה, לבד באוטו, והם קפצו אליה לאוטו, ומשם כבר כאילו שלושתם ביחד עד הבסיס, היו ביחד גם בבסיס. הם עלו לרכב שהם לא יודעים. כן. עם מי הם? הם פשוט עלו. שהייתה לבד ברכב, וכאילו, אוקיי, זה... כן, נעלם מכל הקטעים. אני בוא נעביקרון שלי. טוב שאתם זוכרים את הכל, להסכים לי, כן. אני רק לא זוכר כלום ממה שראיתי. הכל היה נורא, מלא... כן. מלא שחור ודם. באמת. סרט איבה, ממש, סרט... מדע בדיוני, אני לדעתי. לא, אפילו לא איבה, זה מדע בדיוני. גם סרט איבה, לא קיים כמו את הסרט הזה. כן. שום כאילו סרט... אף במאי בעולם לא יכל לחשוב לביים סרט כזה. זה לא משהו שאפשר לדבר. מרוב שזה רע מדי גם, זה דברים שאי אפשר לחוות. זה זוכר שהיינו ילדים, היינו רואים סרטים של שואה. נכון, זה אותו דבר. זה שואה מצולה. זה אותו דבר או זה יותר גרוע? יותר גרוע אפילו. זה בעיניי אפילו יותר גרוע. זה היה יותר גרוע? זה יותר גרוע. בשואה לא היה לנו מדינה, לא היה מאחורינו צבא, לא היה מאחורינו ביטחון. פה יש, והפקירו אותם. הפקירו אחד אחד. אני חושב שהפקירו את כולם והפקירו. הפקירו את כל ה... הפקירו אותנו, אבל שוב, אני לא מאשים את החיילים חס וחלילה, אני מאשים את הדרגה הגבוהה. מי בעצם? את ראש השב"כ, את ראש אמ"ן, את ראש כולם. מי בעצם צריך לשבת בבית סוהר? כל מה... מי שגרם לזה? לא, אני אגיד לך מי. 120 אנשים שיושבים שם למעלה ומקבלים כסף במקום האנשים שחסר להם, כל אלה, כל ה-120 צריכים לשבת בכלא, להביא 120 חדשים. מי שספציפית נתן לזה לקרות. במיוחד, אבל גם היה סיבה. אני, יש לי אנשים מסוימים. רן בשובל ראו אנשים שנחטפו? אני לא זכיתי לראות, ברור פשוט. לא, לא זכיתי לראות. עוד פעם, הכל מאוד... כמה זמן הם היו בסורוקה בסוף, אני לא זוכר. איזה שלוש או ארבע שעות, ואז ב-7-8 פינו אותם לבולפסון. ובבולפסון הם השתחררו בשעה 1-2 בלילה. היה נפילה בבת ים, בבניין.
הגיעו המון פצועים לבית חולים. אז לא היה גם מקום, אז פינו אותם. שחררו אותם לטיפול ביתי לבינתיים, במקום בית חולים. אז הם הגיעו כל אחד הבית שלו. כן. לא, לא כל אחד הבית שלהם, גרים ביחד. הם גרים ביחד. והמשפחה באה אליהם? לא, הם הלכו למשפחה, כי הם לא יכלו לטפל בעצמם, אז היו צריכים לקלח אותם ולטפל בהם. אז הם היו אצל אמא, אצל ההורים של רן, חודש שלם. חודש שלם? חודש שלם אצל ההורים של רן. עכשיו הייתה על כיסא גלגלים, רן היה על קביים. כן. גם עכשיו כמובן, עם קביים. הכל כמעט תמחק לי, אבל כאילו, איפה הייתה המדינה? מדינה? כן. נרדמה בשמירה. כאילו, כל החודש הזה, מי דיבר איתם? אף אחד כי... אף אחד כמעט לא פנה אליהם, אם זה ביטוח לאומי שמושך אותם. וכל הדברים האלה, זה משהו הבעיה. כמעט ואין תמיכה, בוא נגיד. יש תמיכה, אבל לא כמו שצריך. לא תמכו בכם חודש שלם? אני חושבת שמאוד שכחו את כל מי ששרד מהדבר הזה. די השכיחו אותם, כמובן שאור הזרקו גם כרגע מן הסתם. על מי שהוא צריך להחזיר למדינה, שזה ברור מאליו, אבל זה לא משהו ש... אני לא זוכר במה הם עבדו לפני. עכשיו על עבודה בחברת רכבים. ורן קבלן שיפוצים. ועיצוב, גם עצמי. ורן קבלן שיפוצים. בדיוק פתח חברה, כן. היה לו עובדים? כן. היה לו עובדים, היה באמצע פרויקטים. והכל נקטע לו. ככה ביום בהיר ושחור. וואלה, כבר עברו 4 חודשים מאז הסרט, כאילו. הרבה השתנה, לא? לא. לא. אותו דבר מהשביעי לאוקטובר. כל יום הוא אותו יום. כן, אותו דבר. אותו דבר, זה חי בך, זה... אותו דבר. הסיוטים הם מציאותיים מדי. שעוברים בלילה ושעוברים באמצע היום ושעובדים... חי ונושם את זה. שעוברים את זה שיורד החושך. והיה כל ה... נסיעות האלה לקפריסי, לחוות רוני. הם לא נסו, הם פחדו לצאת מהבית. הם לא יצאו מהבית. הם רק אחרי איזה 2.5 התחילו קצת פה ושם לצאת מהבית. 2.5 הם לא היו בבית? הם לא יצאו מהבית. לא יצאו מהבית? ניות באונליין, הכל באונליין. מהבית שלהם או מהבית של המשפחה? של המשפחה, ואחרי 1.5 הם עברו לבית שלהם. כאילו גם הבית שלהם עמד ככה. זה היה ממש לפני סוף הסרט. כאילו, בטח היה להם מה להגיד למדינה, אין לי מה להגיד. מה להגיד לצבא. הצבא, כל הכבוד, שהמשיך לעשות מה שהוא עושה בעזה כרגע. אני לא מאשים את הלוחמים, שוב. הם, אני מוריד בפניהם את הכובע, כל אחד שם יותר גיבור מהשני. רק הדרגים הגבוהים. הדרגים הגבוהים, כל המדינה בסדר. זה הדרגים הגבוהים. זה מי שנותן את הפקודות, כי בעצם הפקידה שמדברים איתה סתם אני אגיד לך, בקופת חולים, היא לא נותנת את הפקודות, היא רק מקבלת פקודות, אתה מבין? אני מדבר על הדרגים הגדולים. כאילו, אתם נמנע? הם נמנעו מלקבל את הטיפול? לא. לא, מה פתאום? לא פנו אליהם כאילו לקבל טיפול? פנו. מה, מי פנו? פנו, אבל... כאילו, אנשים... בתור התחלה, שזה... כאילו, אני זוכר מלא פסיכולוגים ומלא מטפלים ומלא... זה דרך הנובה. טיפלו בנו. מה זה דרך הנובה? לא הבנתי. דרך ההפקה של המסיבה יש בעצם... ההפקה של הנובה דאגה, לא המדינה. עד עכשיו הם דואגים לזה לב פתוח. גם, אבל לא בדיוק פתרונות שמתאימים. מישהו מהצבא, מישהו מהמדינה, חברי כנסת, שרים, מישהו נפגש איתם? לא. חוץ מלהיות בבית ולשמור על התחת שלהם, הם לא עושים כלום. כל השרים האלה. אני אצייר את עומד להיגמר, אבל אתם חושבים שהם יצאו מזה? בעזרת השם אני מאמין שכן. אני לא חושב. אני חושב שכן. זה ייקח הרבה זמן, לא? כמה שייקח, אבל יצאו בסופו. בסופו של דבר יצאו מזה. אי אפשר, כאילו זה אין. זה משהו שיהיה איתם כל החיים, אבל הם יצאו מזה לא עד הסוף. 80%, 70% הם יצאו מזה. יישאר בהם משהו לכל החיים, זה בטוח. חמש מאית. אני חושב שהוא כבר בשלבים יותר מתקדמים של עצמה מבחינה נפשית. קצת, כן. קצת מגיע. הם עדיין מטופלים אצל פסיכיאטר, פסיכולוג. זה עוזר להם? פיזיותרפיות. זה יום ככה, זה יום ככה. זה לא, אתה לא יודע איך לקום בבוקר. פיזיותרפיות זה בגלל הפציעות הפיזיות. בגלל הניתוח שהם עברו, כן.
הם עברו שני המיתוחים ברגליים? כן, ברגליים, כן. סוף החזר. היה סרט אימה. מטורף. לא, אי אפשר להקל את זה. אני חושב... אף אחד בארץ לא ציפה לכזה סרט נוראי. לא, אף אחד. אף במאי לא יכל לעשות סרט כזה, אה? אף במאי לא יכל לביים סרט כזה. מרוב שהוא רע והוא אכזר... זה רוע כל כך טהור שלא ניתן לחשוב. אי אפשר לחשוב לביים סרט כזה. הוא יותר מדי אכזר. ויצא לכם לראות. בסרט, אני זוכר את הגיבורים, הם ראו כל מיני סרטונים. אוקיי. אתם זוכרים כאילו שהם ראו סרטונים או לא? כן. יש סרטונים, ברור. ומה זה עשה להם כשהם ראו את הסרטונים? הוא החזיר אותם למקרה, לאותו רגע. למה הם ראו את הסרטונים? זה לא כאילו לחוות. בגלל החוסר ודאות שהם היו נמצאים, הם בכלל לא ידעו מה קרה או מה קורה. הם רוצים לנסות להשלים פאזל מסוים. כאילו לדעת. פחות או יותר מה היה, מה קרה, איך, למה. לא יכלו לעשות אחרת. לראות סרטון שפתאום הם מופיעים בו, שרואים אותם בורחים. האמת שאני נרדמתי לקראת סוף הסרט. נרדמתי. המדינה גם נרדמה, לא בעצם. אבל המדינה נרדמה לפני הסרט, לא בסוף הסרט. זה הבעיה שלו. נרדמה יום לפני. יום לפני. אתה בסוף הסרט, מוכן שהיא תירדם בסוף. המדינה הייתה על סף מלחמת אחים. ואחרי שהסרט עלה להתחלים, פתאום כולם נהיו אחים. בדיוק. זה יימשך. יימשך? אני לא בטוח. לא. זה יחזור להיות מה שהיה לפני הסרט בעצם. נכון. מה הסוף של הסרט בעצם? על מה? אני לא זוכר כאילו, מה היה הסוף בסרט? סוף של הסרט? זה שהם מתחתנים. בשלישי לשביעי בעזרת השם, הולכים להתחתן. וזה אולי מה שייתן להם את הפרק החדש לחיים, ולא להתעקע בכל מה שקרה להם. אתם יודעים, אני זוכר שהיינו קטנים, אז לימדו אותנו בבית ספר בשיעורי אזרחות מה זה שואה ומה זה תקומה. והשואה הייתה שואה נוראית. אבל התקומה הייתה שבעצם הניצולים שאיבדו את כל המשפחות שלהם בשואה עלו לארץ באוניות, כמו שלדים הם היו, אתם... כן. כמו שלדים, והם התאהבו באוניות והגיעו לארץ ישראל והתחתנו והביאו ילדים והקימו בית ומשפחה. וזו בעצם התקומה של השואה. בדיוק. וזה מה שיקרה בסוף. זה מה שיקרה בסוף עם ה... כן. זה מה שיקרה עם הזוג הזה. זה מה שהסרט לא... הוא לא נגמר לא בצורה אופטימית ולא בצורה פסימית. הוא משאיר את הצופה לדמיין את העתיד. את העתיד שלו. אז זה יהיה העתיד כאילו? בדיוק. אותו דבר כמו לפני 80 שנה? אותו דבר. סרט של 2023 גמר כמו לפני... 80 שנה? כן, אותו דבר. לדעתי אותו דבר. זהו. יאללה.